תינוק קרח, יורש העצר, נכתבת מעצם דביר ריחה לאביך, בהמולת הפורענות, נעקרת מחיק משפחתך, אומצת על ידי הספסוף הפרוע, עם נבל. אחי הקטן, שבוי ארץ התוהו, הרגיע הזמן, שתשוב אל התוך הלחץ כבד אך אתה בן המלך עכשיו זו העת להתפקח כי יד האויב את הנפש קורעת גנבה את הלב שיבדה את הדעת תומה שבדם קבלה במחשבת, אך לא לעולם, הבושה של השבי. קיות השופר יבשרו קץ העונש עומדים במסדר אבירי חיל הקודש למעלה פתוחים שעריו של הנצח ברוכים הרשמים משביו של היצר